היי, אני ניקה פלר, והיום אנחנו נעבור שיעור פילאטיס מכשירים ביחד ברמה טיפה יותר ממשיכה, ללא אביזר. במידה ותרגישו שאתם רוצים לעצור, כמובן שאפשר לקחת הפסקות יזומות, לעצור את הסרטון, וכמובן להמשיך ברגע שאתם יכולים. אז בואו נתחיל. אז קודם כל אנחנו מתחילים ב5 קפיצים, אנחנו מחברים את כולם. אחר שחיברנו את כולם, אנחנו מוודאים שהרצועות נמצאות במקום על הכותפות, ואנחנו מוכנים לשכב על הגב. נשכבנו על הגב, תוודאו שנוח לכם, V-פוזישן ברגליים, 10 אצבעות על הבר. כמובן שאם אתם מרגישים שאתם ארוכים מדי למיטה, אז אפשר להוריד שלב אחד למטה של הבר. אז קודם כל ידיים ארוכות לצידי הגוף, אנחנו רוצים לקחת פה המון אוויר דרך האף. נמלא את כלוב הצלעות שלנו באוויר כמו בלון גדול, ובהוצאת האוויר נרוקן הכל החוצה. בתחושה שאנחנו מרוקנים את האוויר, אנחנו מרגישים איך הגב שלנו שוקע לתוך המזרן וממש נדבק לתוכו. אז בתחושה נוספת אנחנו ניקח המון אוויר, ובהוצאת האוויר הפופיק שלנו מרגיש כאילו נכנס פנימה ולמעלה, הצלעות נאספות כמו מכוך, והכתפיים נרגעות למטה. ואנחנו ממש רפואיים ואנחנו ממש מתכנסים לתוך עצמנו, ומרגישים כבר שהגוף מגויס לתוך התנועה. אז בפעם הבאה שניקח המון אוויר. בהוצאת האוויר אנחנו נרצה לדחוף את הגב שלנו אחורה כנגד המזרן ולפתוח אותו עד הסוף. בהוצאת האוויר אנחנו נסגור את המיטה ונצא לדרך ל10 חזרות פוטוורק. אז פתחנו מיטה, התארחנו וסגרנו בהתנגדות לקפיצים. עכשיו כל פעם שאתם פותחים את המיטה תרגישו שעוד יותר הגוף מתארך כנגד המזרן. אנחנו משתמשים בשרירים בהתנגדות כדי לסגור את המיטה. אז יש לנו עוד 8 חזרות, סגירה אין. עוד 5. בזמן שאתם מתארחים, קודקוד הראש שלנו מושך אותנו אחורה. יכול להיות שבשלב הזה כבר השרירים הירכיים שורפים מעט. בפעם הבאה נשאר במיטה הפתוחה, נתארך אחורה, נסגור חצי דרך מיטה, נהיות קטנטנות פנימה החוצה מהברכיים. 8, 7, 6, 5, 4. להדביק עוד יותר את הגב למזרן, 2, 1. התארחנו גבוה, מיטה נפתחה, התארחנו. הוצאת האוויר, סגרנו מיטה. ניתקנו רגליים 90-90, חיברנו ברכיים בעונות. קשת כף רגל על הבר, פתחנו התארכות אחורה. עוד 10 חזרות. אנחנו נשמור את הברכיים צמודות ביחד. תדמיינו לכם כרטיס אשראי בין הברכיים ותלחצו אותו חזק. לדחוף ירך לתוך ירך. ועוד להמשיך לדחוף את הגב למטה, לא לשכוח אותו. יש לנו עוד 3. טוב מאוד, בפעם האחרונה נתארך גבוה. סגרנו חצי דרך מיטה, נהיות קטנטנות פנימה. 6, 5, 4, 3, 2, 1. התארחנו גבוה, מיטה פתוחה. הוצאת האוויר, סגרנו, ניתקנו רגליים, 90-90, פלקסים ברגליים. תניחו עקבים כנגד הבר, והבעונות רוצות למשוך לתקרה. שוב פעם 10 חזרות, פתחנו, סגרנו. עכשיו, בזמן שאתם פותחים את המיטה, תנסו להשאיר את הבעונות שלכם מעל קו העקבים. שלא יזוזו בכלל. טוב, יש לנו עוד 3. עוד פעמיים. בפעם האחרונה התארחנו גבוה, מיטה פתוחה עד הסוף, סגרנו חצי דרך, נהיות קטנות ל10. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. התארחנו גבוה, מיטה פתוחה. הוצאת אוויר, סגרנו. פעם אחרונה החלקנו כריות אצבעות על הבר, V-פוזישן ברגליים. עקבים עלו גבוה ופתחנו מיטה, התארחנו. ברכיים לא מתכופפות, רק העקבים יורדים מתחת לבר ועולים גבוה למעלה. עכשיו בכל פעם שאתם מורידים את העקבים, תרגישו כאילו מישהו מושך אתכם למטה מהעקב, ואתם דוחפים בחזרה את קודקוד הראש למעלה. טוב מאוד. עוד פעמיים כאלה דאון למטה לדחוף, ולהעמיק את התנועה מהגב ומהקיבוץ של הטוסיקים.
בפעם האחרונה התארחנו גבוה מיטה פתוחה. התחלנו לרדת על ספירה של 3, 2, 1, עלינו אפ למעלה. ירדנו 3, 2, 1, עלינו אפ. 3, 2, 1. 3, 2, 1. אפ, עצרנו גבוהים גבוהים, ירדנו על 1, דאון. עלינו 3, 2, 1, דאון. תמשיכו לדחוף עוד מהגב, עוד מהגיוס ישבנים, דאון. 3, 2, 1, דאון. פעם אחרונה עצרנו סופר גבוה, לקחנו ניעות גבוהות כנגד המזרן. אז דחפנו את העקבים למעלה. 8, 7, אם שורף לנשום מהאף, 6, 5, 4, 3, 2, אחרון התארחנו גבוה וסגרנו את המיטה. טוב מאוד. אם זה טיפה שורף, אפשר לשקשק את הרגליים באוויר ואפשר להניח את התאומים שלנו, את השוקיים על הבר ולרדד מצד לצד. זה יכול מאוד לעזור. מפה אנחנו מיישרים את שתי רגליים ישרות על הבר ב-V position. זה מנח כמו V, אות באנגלית. ידיים ארוכות לצידי הגוף. לקחנו המון אוויר, ובהוצאת האוויר גיוס ישבנים ירחיים, גיוס הבטן כאחד. הצפנו ראש חמות, מבט אל הפופיק. אולי ניתקנו גם את הרגליים שלנו באוויר מהגיוס של הישבנים. פו. נשארנו שם ויצאנו אל ה-100. 100 זה 100 נשימות, אנחנו מתחילים לפמפם בנמרצות, ולהכניס אוויר דרך האף, ולהוציא. פו ארוך, אנחנו ממשיכים. כשאנחנו ממשיכים לפמפם, אנחנו רוצים להרגיש כאילו יש לנו אנרגיה באצבעות. אנחנו רוצים לפמפם חזק ממפרק הכתף. אז נוציא אוויר על 5 אפשר להוריד את הראש למטה, רגע לנשום. אולי להפיל את הברכיים ימינה, לתפוס את הכותפות, להביט שמאלה עם הצוואר, עם הראש, למתוח את כל השרירים, לחזור למרכז, לצד שני. חזרנו חזרה למרכז, השארנו חזרה את הרגליים ישרות על הבר, V position ברגליים, ידיים ארוכות לצידי הגוף, ובהוצאת האוויר אנחנו נגייס את הבטן. הצפנו ראש חמות, מבט אל הפופיק, ניתקנו רגליים באוויר והתחלנו להתקלף למעלה אל הטיזר. יכול להיות שנרגיש טיפה בקצה של המזרן, עוד רגע אנחנו יורדים, תנסו עוד להגיע לבעונות ואולי הברכיים כפופות בכלל וזה בסדר גמור. הרגליים אולי ישרות או כפופות, יד ימין מונחת על המזרן, הסתובבנו ימינה, הורדנו את הרגליים. אנחנו הולכים להחליף את הקפיצים שלנו לשתי קפיצים חיצוניים, אז נוריד 3 פנימיים. חזרנו חזרה לשכיבה על הגב, אנחנו נרצה לקחת את הרצועות הארוכות שלנו ולהשחיל אותם לתוך הרגליים שלנו, לקשתות כף הרגל. אז אנחנו ניקח אותם, ננסה להביא את הרגליים אל הרצועות ולא ההפך. ברגע שיש לנו את הרצועות ברגליים, אנחנו נדחוף את הרגליים ישרות קדימה, 45 מעלות. עכשיו תשמרו על העצם הזנב שלכם לתוך המזרן, את הגב, את ההקשתה הטבעית, תנסו לסגור פנימה, ידיים ארוכות לצידי הגוף. בהוצאת האוויר פו נכפוף את הברכיים אל הכתפיים. ניקח אוויר, נדחוף את הרגליים קדימה, נעריך אותם. הוצאת האוויר פו, כופפנו אין, לקחנו אוויר, דחפנו אאוט. עכשיו התנועה רוצה להעריך לנו רחוק את הרגליים משרירי הבטן וממפרק הירך. פו, עוד 4. תרגיל שנקרא פרוג, אנחנו נרצה להעריך את הרגליים רחוק משרירי הבטן, ופו להוציא אין. עוד פעמיים. בפעם האחרונה אנחנו נעריך את הרגליים שלנו ישרות קדימה, 45 מעלות. אנחנו נרצה להעלות את הרגליים שלנו ישרות לתקרה, רק כשהעקב בא מעל קו האגן, ממש באותו הקו, אנחנו עוצרים. דחפנו את הרגליים, לקחנו אוויר. הוצאת האוויר, פו, אלינו את הרגליים חזרה למעלה. עוד 3. ופו, הוצאת האוויר, להרגיש את הבטן סוחטת את התנועה החוצה ופנימה. אין. פו, הוצאת אוויר פעם אחרונה, רגליים נשארות 45 מעלות. אנחנו נצא מפה למעגלי רגליים. אז החזרנו חזרה את הרגליים ישרות לתקרה, מעל קו האגן, פתחנו רגליים קו אגן, פיסוקון קטן, דחפנו רגליים חזרה קדימה, סגרנו את הפיסוק ויצאנו ללג סרקלס. אנחנו נרצה להשלים פה מעגל גדול,
אבל לא גדול מדי. עכשיו אנחנו ננסה לעשות את הרוורס, את החזור מלמטה סגרנו למעלה. אותו הדבר, חזרנו 6 חזרות. וננסה לעשות את זה טיפה יותר חלק, אולי בלי עצירות אפילו, להפגיש בין העקבים, טק, להפריד חזרה. בפעם הבאה אנחנו נשאר עם הרגליים 45 מעלות, נמתח אותם טוב טוב קדימה, נרגיש מגיוס הטוסיק ירכיים אפ כגוף אחד, עלינו למעלה. תרגיל השורט ספיין מסאז'. מתחנו את הרצועות, תמיד יש מתח ברצועה, כופפנו את הברכיים אל קו הכתפיים, נרדד טוסיק עד הסוף חוליה אחרי חוליה, עד שנרגיש שעצם הזנב כמעט נוגע, דחפנו את הרגליים קדימה. שוב פעם, דחפנו, גלגלנו עצם זנב, תעזרו בידיים, עמידת נר גבוהה, גבוהה, כופפנו ברכיים. ורידדנו חוליה אחרי חוליה, כמו מסאז' מסאז', דחפנו בסוף את הרגליים קדימה. עוד פעמיים. בפעם הבאה ננסה לעשות את הרוורס ביחד. נכפוף את הברכיים פנימה אל הכתפיים, נעלה כמו עובר הפוך למעלה, ניישר את הרגליים ישרות לתקרה, ונתחיל לרדד את הישבן עד הסוף למטה, עד שנרדד עד עצם הזנב ונדחוף בסוף את הרגליים. לא לשכוח לקבץ את הישבן חזק חזק, לרווח בין החוליות ולדחוף בסוף את הרגליים. אנחנו במנוחה של פרפר, לקחת פה המון אוויר. וכופפנו חזרה. למעבר חלק, קישרנו את הרגליים ישרות לתקרה. העלינו חזרה את הטוסיק למעלה, דחפנו את הרגליים מעבר לראש, מקבילות לרצפה. שחררנו שם את הרצועות, ניערנו את הרגליים, ולאט לאט ירדנו חוליה אחרי חוליה. כופפנו ברכיים לבית החזה, נרדד את הגב מצד לצד, ימינה שמאלה. בדרך צד ימין אנחנו נרצה להתגלגל החוצה אל הרצפה. ועכשיו אנחנו עוברים לחלק הבא של השיעור, אנחנו הולכים לעבוד עם הקופסה שלנו. אז הלכנו להביא את הקופסה, הנחנו אותה לרוחב של המזרן, אנחנו נרצה ממש להניח אותה כנגד הכתפות. אנחנו נרצה להישאר עם קפיץ אחד חיצוני, לא משנה איזה, פשוט תבחרו להוריד אחד. אנחנו הולכים להביא את הרצועות שלנו חזרה למקום, כדי שנוכל להשתמש בהם. שמנו את הרצועות לכתפות, אז אנחנו נתחיל בצד שמאל של המיטה. אם אתם מסתכלים לכיוון הבר, הצד השמאלי של המיטה זה הצד שאנחנו מתחילים איתו. אז קודם כל אנחנו נניח את רגל שמאל שלנו על המזרן החשוף בצד, שתי ידיים על הקופסה, ברך ימין מונחת על הקופסה. זה יוצר מצב שאנחנו ממש בישיבה כזאת של קריאה, אנחנו נרצה לדרוך את כל כף רגל שמאל אל המזרן, ואת השוק הימנית שלנו על הקופסה. אנחנו ניקח את הרצועה הארוכה שלנו, הרצועה השמאלית יותר, נחזיק אותה ביד שמאל, היד הנגדית. יד ימין תרצה להיות מונחת על המותן לצורך יציבות. אנחנו נתחיל קודם כל בשליחה של יד שמאל כמו חרב החוצה, נדחוף אותה מעבר, רחוק מעבר לבית החזה, ונחזיר אותה חזרה כפופה מול בית החזה. אז המנח הראשוני שאנחנו רוצים זה יד שמאל כפופה 90-90 מול בית החזה, אגרוף ביד ודחפנו את היד החוצה כמו שליפת חרב, לקחנו אוויר. הוצאת האוויר פו כיפוף אין. שלפנו את החרב החוצה, יד ישרה, פו הוצאת אוויר. נחזור על זה עוד 4 חזרות. בפעם הבאה אנחנו נרצה לנסות לנתק את הטוסיק שלנו מהעקב האחורית. אז שלחנו את היד שלנו ארוכה הצידה וניתוק קטן של הישבן, זה אפ, ניתוק, דחפנו מהירכיים וחזרנו חזרה, דאון. שלפנו את החרב אאוט החוצה וזה חצי דרך, אנחנו לא עולים עד הסוף לעלייה מלאה, אנחנו נרצה חצי דרך לעבוד שם. פור, להוציא אוויר, דאון, חזרה. עוד פעמיים.
בפעם האחרונה אנחנו נרצה להישאר חצי דרך למעלה, מיטה פתוחה. שלחנו את היד השמאלית החוצה. יד ימין נפתחת החוצה גם כן כמו כנפיים. נטה טיפה את הישבן שלנו אחורה, את הפה לגוף העליון קדימה. סגרנו את הידיים כמו סגירה של כנפיים, שלחנו את הידיים החוצה, out. אין, סגרנו, חזרה. עכשיו שימו לב שהגב שלנו ארוך, הוא לא עגול והוא לא מוקשט. אנחנו נרצה להאריך את הצוואר שלנו בהמשך לגב. יש לנו עוד פעמיים כאלה. בפעם הבאה אנחנו נרצה לסגור את הידיים פנימה, להתיישב חזרה על הישבן, נניח את רגל ימין על המשענת הראש, יד ימין מצטרפת באגרוף חזק, אפשר לשלב את הידיים לצורך אחיזה חזקה יותר. מפה אנחנו מרגישים יציבים, לקחנו המון אוויר, ידיים מתחילות לעלות למעלה מעל קודקוד הראש, וחזרנו חזרה, הוצאת אוויר. עכשיו חשוב מאוד שהידיים יעלו מעל קודקוד הראש ולא מעבר לצד ימין, לא לצד שמאל, אנחנו נרצה לשמור על קו אחיד וארוך. הוצאת אוויר. עוד 6 חזרות. בפעם האחרונה נעצור עם הידיים מול בית החזה. עכשיו תנסו לסחוט את זה מהצלעות, פחות מהסיבוב מהאגן, אנחנו נרצה לשמור על הרגליים שלנו יציבות. אם צריך אפשר גם להוריד את הכותפת השמאלית שלנו, להוריד אותה למטה, ולהחזיק חזק, לדרוך את המזרן, ולחבוק את הקופסה בעזרת השוקיים. אז אנחנו ממשיכים, הוצאת האוויר, סחטנו שמאלה, חזרה מרכז. עוד 3. בפעם האחרונה חזרנו חזרה למרכז, הורדנו את הרצועה השמאלית, למטה אפשר לזרוק אותה לתוך הבאר, לשחרר את הכתפיים, את הצוואר, סיבובים מעגליים, ולנשום עמוק. לפני שאנחנו נעבור לצד השני, אנחנו נעבור דרך המרכז לתרגיל אחד קטן ונחמד. אז נחזיר בשביל זה את הכותפת השמאלית שלנו למקום, שהקופסה לא תזוז. אנחנו נסתובב עם הפנים לכיוון הבר שלנו, 2 ידיים מאחורי העורף, V-position ברגליים כנגד הקופסה. נרצה ממש להניח את העקבים שלנו כנגד הקופסה, קריות אצבעות על המזרן. עכשיו תשימו לב, התנועה הזאת דורשת המון שיווי משקל. אנחנו נרצה לגייס פה את הבטן קודם כל, טוסיק עם ירכיים. ניקח טיפה הטיה קדימה, ננתק את הישבן שלנו חצי דרך באוויר, ונחזיר חזרה, דאון למטה. עכשיו אם זה כואב לנו בברכיים, אפשר ללכת חצי קטן ולחזור חזרה. העיקר שאנחנו מגייסים את הירכיים כמו בתחילת השיעור שדחפנו את הבר. זאת אותה התחושה, נדחוף למעלה, אפ, ונחזור חזרה, דאון. דמיינו לכם ממש מזרן מאחורי הגב, ותדחפו אותו חזרה למטה. עוד 3 חזרות אפ, ודאון למטה. בפעם הבאה נשאר חצי דרך למעלה, ניקח ניות קטנטנות, אפ דאון, 10, 9, אם זה כואב הברכיים אפשר להישאר בסטטי, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, הנחנו ידיים על הבר, אישרנו את הברכיים, פתחנו את המיטה לפלנק. עכשיו שימו לב אם המיטה די קצרה בשבילכם, תעבירו משקל גוף מעבר לבר, תמלאו את השכמות, תדחפו כנפיים למעלה, קבצו לכם טוסיק עם ירכיים חזק, חזרנו חזרה, כופפנו ברכיים, עד שהמיטה נסגרה, אנחנו ישבן על הקופסה, ידיים חזרו מאחורי העורף. אז שוב פעם, ניתקנו את הישבן למעלה, אפ, חצי דרך. הנחנו את הידיים על הבר, השארנו ברכיים כמו מתיחה, דחפנו את הרגליים אחורה, זה פתיחה של המיטה, דחפנו שכמות לתקרה, כופפנו חזרה את הברכיים, הנחנו ישבן חזרה למטה, 2 ידיים מאחורי העורף. בפעם הבאה 2 ידיים חזרו אל הבר, ניתקנו ישבן באוויר, פתחנו את המיטה לפלנק, מילינו את השכמות שלנו לתקרה, ברך ימין באה לבית החזה, צאנו אוויר. סגרנו את המיטה מרגל שמאל, רגל ימין התיישרה מעל הקופסה, מיטה סגורה. עכשיו זה תרגיל קורדינציה, אז יכול להיות שבהתחלה זה קצת יסבך, אנחנו ניכנס אל התנועה וזה יזרום בפלואו. הוצאת אוויר, דרך ימין באה לבית חזה,
אאוט החוצה, לקחנו אוויר, יצאנו לדרך. 8 חזרות, אפשר בזרימה, אפשר בקצב טיפה יותר מהיר. בפעם הבאה אנחנו נשאר עם ברך ימין לבית החזה, ניקח כניעות פנימה לכיוון האף. 10, 8, 6, 4, 2, 1, רגל ימין מונחת על הדרגש, ניתקנו את הידיים באוויר לצידי האוזניים, מצאנו פה שיווי משקל, החזרנו את הידיים חזרה אל הבר, סגרנו את המיטה מרגל שמאל, אין, פתחנו, אאוט, שתי ידיים התנתקו באוויר, מצאנו שיווי משקל, החזרנו חזרה ידיים. עוד פעמיים. בפעם הבאה ששתי הידיים ארוכות לצידי האוזניים, סגרנו מיטה מברך שמאל, אין, אאוט, הוצאנו החוצה. הוצאת אוויר, הכנסה, לקחנו אוויר, אאוט, החוצה, 3. אם אנחנו מרגישים פחות יציבים היום, אפשר להניח שתי ידיים על הבר, או יד אחת מאחורי העורף, ולהמשיך באותו צורה. בפעם הבאה נשארנו 90-90, לקחנו ניות קטנטנות למטה. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, הנחנו ידיים חזרה אל הבר, פתחנו את המיטה, השארנו את הברך הימנית שלנו, אולי דחפנו את העקב לתוך הדרגש, העלינו פלקס חזק לצורך המתיחה, ואולי כופפנו ברכיים, כדי רגע להימתח קדימה. וחזרנו חזרה, סגרנו את המיטה, התיישבנו חזרה אל הקופסה שלנו, ויצאנו לצד השני, יש לנו צד שמאל, אז הסתובבנו שמאלה, הנחנו את ברך שמאל שלנו הפעם על הקופסה, רגל ימין על המזרן, והכל אותו הדבר. אנחנו ניקח את הרצועה הימנית פעם ליד ימין. עכשיו, אם הרגל שלנו לא נוחה, זאתי שנמצאת על הקופסה, אפשר להניח בעונות על הקופסה ולשבת בפלקס. עכשיו, זה פחות יציב, אז אולי עדיף באמת להניח את גף כף הרגל ולצאת מפה לדרך. בשביל לחזור לחלק השני, אתם תוכלו להריץ את הסרטון אחורה, ותראו את החלק הראשון של צד ימין, ולהפוך את זה אותו דבר לצד שמאל. לקראת סוף השיעור אנחנו נעשה לנו שחרור וכמה מתיחות אחרונות. אנחנו ננתק את הקפיץ האחרון שנשאר לנו, נדחוף את המיטה אחורה כדי שנוכל להיכנס לתוך המסגרת השחורה. אנחנו ניכנס לתוך המסגרת, נסתובב פנים לכיוון הקופסה, נדחוף אותה עד הסוף קדימה, עד שהיא לא יכולה לזוז יותר. רגליים מקבילות, אצבעות פונות קדימה, ידיים עולות למעלה, שאיפת התארכות, שילבנו את הידיים מתיחה של בוקר, אפשר לקחת הטיה ימינה, ובחזרה למרכז, הטיה שמאלה, בחזרה למרכז, הוצאת האוויר, התעגלנו קדימה, הנחנו ידיים על הקופסה. אם צריך לקחת טיפה יותר אחורה, אז אנחנו ניקח את הטוסיק שלנו אחורה, אולי נכפוף את הברכיים כדי להעמיק את המתיחה בחגורת הכתפיים. אנחנו נוודא שהפופיק מנסה להגיע לכיוון הירכיים. הוצאת האוויר, התעגלנו פנימה, בוקס בבטן, סגרנו מיטה, לקחנו אוויר, פתחנו את המיטה, דחפנו החוצה. עכשיו תוודאו שעצם הזנב שלכם מגלגל, ממש מגולגל לכיוון התקרה, תשוויצו איתו. הוצאת האוויר, סגרנו, הנה את המיטה. עוד 3 חזרות. בסגירה תנסו לגייס פה את הישבן, אפילו לקבץ אותו אין פנימה. אאוט, לקחנו אוויר, נשארנו שם למטה. השארנו את רגל שמאל שלנו, יד שמאל תעלה ישרה לתקרה. נסובב את שורש כף היד, נשחרר אותה. נכפוף את המרפק מאחורי אגן ימין, נפתח את המבט עוד יותר לתקרה. ונחזור חזרה למרכז, לצד השני. השארנו את רגל ימין, יד ימין ישרה לתקרה, סובבנו את שורש כף היד. כופפנו מרפק מאחורי האגן, פתחנו את הכתף עוד יותר החוצה. נשמנו, והחזרנו חזרה את היד אל הקופסה. אפשר להניע פה את הברך מצד לצד, להניע את האגן, מה שהגוף מבקש היום. הוצאת האוויר, סגרנו את המיטה פנימה. ידיים יעלו למעלה, שאיפת התארכות. נביא לנו כף אל כף, נפתח אולי עוד יותר את בית החזה נקשית. הוצאת האוויר, נרוקן הכל החוצה,
ושיהיה לכם שבוע נהדר. תודה רבה שצפיתם.